טוב, זוכרים את החוק הראשון שאמרנו בין הסמך לשין והשין והסמך הם משתנים בערבית עברית? אפשר לשנות ביניהם ואז אנחנו מקבלים משמעות למילה. אם שמעתי מילה בערבית כמו חס, חס, הולך לחוק הזה, רושם חש, מרגיש, חש. חסס, חסס זה רגיש, בן אדם רגיש. אינתה בני אדם חסס כתיר, אתה בן אדם רגיש מאוד. לעומת זאת, אם ניקח את החסס, נשים שין, זה כבר מקומן. חשש. מה הרגיש?